שלום חברים, עדכון מלחמה. חילקנו היום יותר מ-900 נשקים לכיתות כוננות, בצפון ובאזור ועדי ערה. אנחנו במשרד לביטחון לאומי עושים הכל כדי שהציבור יוכל להגן על עצמו. במקביל אנחנו מקלים עוד ועוד לעניין רישיונות להנשק, בקרוב מאוד מאוד נשנה את הקריטריונים. צריך לדעת שיש לנו עומס מאוד מאוד גדול על המוקד, תפנו, תבקשו נשק, תעזרו בסבלנות, נקווה שכמה שיותר מהר נוכל לעשות את זה. יחד ננצח.